ובכן, מאזינים יקרים, אהרון ברק כתב רשימה שהוא עצמו מגדיר אותה שמטרתה היא לבסס את התפיסה כי הסמכות המכוננת הראשונית אינה כל יכולה מוטלות עליה הגבלות. עכשיו, זוהי מכבסת מילים. <בלתי>, בלתי מובנת לרבים שאינם משפטנים, שאומרת את הדבר הבא: יש סמכות לפסול חוקי יסוד לבית המשפט העליון. כלומר, להנציח עדי עד את הדיקטטורה של בג"ץ, שהדרך היחידה לחסל אותה היא באמצעות חוקי יסוד. שיאיינו אה, באלף אה, את הסמכויות שהבג"ץ שדד לעצמו אה, במשך אה, עשרות בשנים בהנהגתו של אהרון ברק, שהתוצאה הסופית היא יצירת הדיקטטורה של אה, בג"ץ. אז ראשית, אה, יש לשאול מדוע בא לעולם המאמר הזה, ומדוע דווקא עכשיו. וכשאני אומר מדוע דווקא עכשיו, הכוונה אה, מספר שבועות לפני הדיון בבג"ץ שהיה אה, בעתירות, שמטרתן לפסול חוקי יסוד, לא פחות ולא יותר. לא חוקים שלמים, אלא סעיפים שתוקנו אה, בחוקי היסוד. התשובה אה, היא מאוד מאוד אה, פשוטה. אה, המאמר הזה של ברק הוא סוג של מפת דרכים שאמורה להדריך את שופטי בית המשפט העליון כיצד להגיע למסקנה שהם בעלי סמכות לפסול חוקי יסוד, קל וחומר סעיפים בחוקי יסוד, ואת הנימוקים כדי לבסס את הדבר הבלתי נתפס הזה של אה, פסילת אה, חוקי על, כפי שברק עצמו הגדיר אותם, ללא אבק של סמכות חוקית כלשהי במשפט הישראלי לעשות את זה. זוהי המטרה, ולכן המאמר הזה בא לעולם בעיתוי שהוא בא. עכשיו, המאמר הזה הוא אופייני לשיטה של ברק שבאמצעותה הוא יצר את הדיקטטורה של בג"ץ. קודם כל, הוא כותב אה, מאמר, אה, והמאמר אה, הוא תמיד קדימון לשוד משפטי של הרודנות הבג"צית באמצעות פסק דין. Eh, בכדי eh, לבסס את שלטונה הרודני וחסר המעצורים eh, של הדיקטטורה של בגץ. Eh, לדוגמה, eh, ברק במאמר, רק, רק לאחר מכן eh, הדברים נאמרו בפסק דין, שנתיים שלוש לאחר מכן, ברק במאמר קבע שחוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחוק יסוד חופש העיסוק הם מהפכה חוקתית. אפילו שהחוק לא... קובע, חוקי היסוד האלה לא קובעים זאת, וכל הדיונים בוועדת חוקה, חוק ומשפט שדנה והכינה את החוקים האלה לקריאה שנייה ושלישית, כולם מסתייגים, כל החברים, בלי יוצא מן הכלל, מסתייגים מהמינוח והניסוח הזה של ברק. כאילו מדובר במהפכה חוקתית, ומאחר ומדובר במהפכה חוקתית, אז אה, ברק העצים אותה, והכניס לתוך חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, סדרה שלמה של זכויות שאין להן זכר בחוק, כמו שוויון זכויות, כמו חופש הביטוי, כמו... חופש ההפגנה, כמו חופש דת, ועוד כל מיני חופשים כאלה שאין להם זכר בחוק, וברק גוזר אותם הכל במאמר. הכל במאמר, ברק גוזר אותם מהמילה כבוד. ועברו שנתיים מאז המאמר, והכל נפסק על ידי ברק. ושופטים נוספים בבית המשפט העליון בפסק דין הידוע כפסק דין מזרחי, פסק דין ששדד לעצמו, כלומר לבג"ץ, את הסמכות ללא אבק של סמכות לפסול חוקי יסוד. ככה ברק עובד. עכשיו, הוא כבר לא יושב בבית המשפט העליון, אבל הוא עדיין... מחזיק בתואר הלכה למעשה של השליט העליון הבלתי מעורער והמוחלט במדינת ישראל, תואר ומציאות שהוא רכש לעצמו כשהיה נשיא בית המשפט העליון והוא מצליח לשמר את הכוח הזה עד היום. כשאנחנו uh, נמצאים uh, כמעט 17 שנים מאז, שבר... למעלה מ-17 שנים, מאז שברק פרש מבית המשפט העליון. הכל באמצעות מאמרים כגונדה, המגעים הבלתי פוסקים שלו עם שופטי בית המשפט העליון, שמטרת העל שלהם לשמר את הדיקטטורה של uh, בג"ץ. עכשיו, ברק uh, פותח את המאמר. ומגדיר uh, uh, מהי uh, סמכות מכוננת uh, משנית. Uh, סמכות מכוננת משנית היא דרכים לתיקון חוקה שנקבעו על ידי הסמכות המכוננת הראשית שחוקקה את החוקה. עכשיו בואו נבהיר את המושגים הללו. ברק מודה שהסמכות המכוננת הראשונה במדינת ישראל היא הכנסת. הנבחרת על ידי העם ומייצגת את הריבון, הוא העם. כפי שהוא רצה שהוא ייוצג בבחירות חופשיות שמתקיימות במדינת ישראל, לא בפרקי זמן קבועים. אז אה, יש סמכות מכוננת ראשונית, שזה הכנסת בסמכותה לכונן חוקה. ויש סמכות מכוננת משנית, שזה גם הכנסת, בסמכותה לתקן את החוקה, אבל היא יכולה לתקן את החוקה רק על פי כללים שהחוקה קבע. עכשיו, מכאן לשיטת ברק, כמובן שהסמכות המכוננת המשנית היא כפופה כפי שאמרתי, לסמכות המכוננת הראשית, כלומר, לדרך שהחוקה שחוקקה על ידי הכנסת כסמכות לחוקק חוקה, קובעת כיצד אפשר לתקן את החוקה. עכשיו, לשיטת ברק יכול להיות תיקון לחוקה שהוא בלתי חוקתי, וברק נועץ את העניין הזה בפסק דין של בית המשפט העליון של הודו, שהוא בית המשפט העליון היחיד בעולם, בעל חשיבות כזו או אחרת, שקבע את הדבר הזה. ומהו אותו תיקון חוקתי, בלתי חוקתי, הוא כזה שפוגע במבנה הבסיסי של החוקה. דרך אגב, ברור לגמרי שגם לפי התיאוריה הזאת, ששוב, מקובלת על ידי בית משפט חשוב אחד בלבד בעולם, בית המשפט ההודי, היא לא יכולה להוות בשום פנים ואופן בסיס לפסילת עניין הנפצרות ולא צמצום עילת הסבירות, משום שפה אין שום פגיעה במבנה הבסיסי של החוקה, מה עוד שאין לנו חוקה. אין לנו חוקה, זה ברק, נגיע לזה. ברק עצמו קובע את זה, אין לנו חוקה. אז... אבל ברק מאמץ את העיקרון הזה של אה, תיקון לחוקה שהוא בלתי אה, חוקתי. עכשיו, אה, ובכל זאת, אה, מה, מה עושים, מה עושים, גם לפי השיטה ההודית, אם בכל זאת העם רוצה לשנות דברים בבחירות, בפרלמנט שהוא בחר? אז צריך לבטל את כל החוקה, שזה דבר אבסורדי. כלומר, יש סמכות לבטל את כל החוקה, אבל אין סמכות לבצע בתיקון על פי הפרוצדורה של החוקה עצמה. זאת אומרת, זו סתירה פנימית בלתי אפשרית בכלל. יש לי סמכות, לעם, לבטל את כל החוקה, אבל אין לו סמכות על פי החוקה. לחוקק תיקון לחוקה. בהערת אגב, ברק, ולא במקרה, לא מונה שיטות משפט נוספות שאימצו את התפיסה ההודית. למה הוא לא מונה את המדינות הנוספות? כי אני אמנה אותן, ותבינו למה. מדובר בבית המשפט העליון של אוגנדה, של בנגלדש, של טורקיה, של קולומביה ושל צ'ילי. כולם מדינות עולם שלישי, דרך אגב, כמו הודו עצמה, שאין בהם בלשון המעטה דמוקרטיה יציבה וארוכת שנים. בקיצור, ברק מאמץ פה תיאוריה. באופן תיאורטי, כי הוא בעצמו אומר שהיא לא ישימה בישראל. ברק מאמץ פה תיאוריה שמקובלת על בתי משפט במספר מדינות עולם שלישי מובהקות, למעט הודו. אבל יש עוד דבר שברק אה, לא מפנה אליו במאמר שלו, והוא... אלא מדינות שדחו מכל וכול את התיאוריה המופרכת הזאת. עכשיו שימו לב באיזה מדינות מדובר. ארצות הברית, בריטניה, צרפת, קנדה, אוסטרליה, ניו זילנד, נורבגיה, ועוד שורה של מדינות דמוקרטיות מבוססות עתיקות יומין. כלומר, ברק מעדיף תיאוריה שמקובלת על בנגלדש ואוגנדה, על תיאוריה שנדחתה לחלוטין על ידי בתי המשפט העליונים של ארצות הברית, בריטניה, צרפת, קנדה וכל המדינות שמניתי דבר ששוב מצביע על היושרה הרבה שביסוד המאמר הזה. עכשיו, ברק, יש לו שיטה במאמרים. יש תוצאה שהוא רוצה להגיע אליה בשורה התחתונה של המאמר. לעתים הוא מצהיר עליה, כמו במאמר הזה, כבר בשורה הראשונה, כמו שהקראתי. המטרה של המאמר להראות שלבית המשפט העליון יש סמכות לפסול חוקי יסוד. אבל בדרך הוא רוצה להראות שהוא לא ככה, יש לו מטרה ואז אה, הכל כשר כדי להגיע אליה. אז לשיטתו, כמעט בכל מאמר וכל פסק דין, אה, היא קודם כל, הוא פוסל כל מיני הצעות וכל מיני דרכים להגיע לתוצאה שהוא רוצה. וכך גם במאמר הזה. כך למשל הוא אומר שהמשפט הטבעי, כלומר זכויות אדם שיש לכל אדם מעבר, בגלל היותו אדם על פי טבעו, מעצם היותו אדם על פי הטבע יש לו זכויות. ויש פה ושם תיאוריות משפטיות שאומרות שכל חוקה חייבת לכלול את אותן זכויות uh, טבעיות. אז uh, בא ברק ואומר לא. Uh, אי אפשר להגביל את סמכות הכנסת לחוקק חוקי יסוד, uh, בתוכן של חוקי היסוד כמובן, על בסיס המשפט הטבעי. ואני מצטט אותו, יש מקום למשפט הטבעי רק עד כמה שהוא נקלט על ידי שיטת המשפט. כלומר, עד כמה שהכנסת תחליט שהיא קולטת לחוקים שלה, או לחוקי היסוד שלה, אה, עקרונות של אה, המשפט הטבעי. אחר כך הוא קובע שאותו הדין של היעדר תחולה של יכולת להגביל את חקיקת חוקה על ידי הכנסת, גם המשפט הבינלאומי לא יכול להגביל את הכנסת, כי המשפט הבינלאומי, ואני מצטט אותו שוב, מהווה מקור למשפט הפנימי רק אם הוא אומץ לתוך המשפט הפנימי על ידי מקור פנימי, כלומר על ידי חקיקה. Uh, רק חקיקה מפורשת של הכנסת יכולה לאמץ את המשפט הבינלאומי, והוא, כשהוא מחוץ לחקיקה, לא יכול בשום צורה שהיא להגביל uh, חקיקה של הכנסת, לא של חוקים רגילים, קל וחומר, לא של uh, חוקי uh, יסוד. Uh, לדעת ברק, גם לא ניתן לבסס על לשון החוקה עצמה, פרשנות של הטלת הגבלות על הסמכות לכונן חוקה על פי הרצון של הכנסת לחוקק את החוקה, כמובן בתנאי שיש רוב לכך. <אח> כי הוא מסביר, <אח> הטלת הגבלות, <אח> כי כשם שחוקה אינה יוצרת את הסמכות שיצרה אותה, כך אין היא יוצרת מגבלות על סמכות זו. כלומר, מה שהוא אומר, שחוקה לא אה, יכולה לתת לעצמה את הסמכות לחוקק אותה. אה, ולכן, אין לה גם סמכות להגביל את עצמה. אה, לדעת אה, ברק, הוראה מכוח הסמכות המכוננת הראשונית, כלומר, מכוח הסמכות של הכנסת. כי אין לשנות סעיף או סעיפים בחוקה, אינם תופסים אם מבטלים את החוקה כולה. כלומר, שוב אותו אבסורד של השיטה ההודית. אם יש בחוקה סעיפים שנאמר שלא ניתן לבטל אותם, הדרך לבטל אותם היא לבטל את החוקה כולה. לדעת ברק, גם הסכמה מראש על עקרונות יסוד, אין ללמוד מכך כי ההסכם מראש הגביל את סמכותה של הסמכות המכוננת הראשונית, כלומר של הכנסת, מלחוקק חוקי יסוד או חוקים בכלל. עכשיו, אז לכאורה אנחנו יכולים להגיע למסקנה שפסק הדין המוביל בסוגיה החוקתית הזאת קבע באמצעות פסק דינו של השופט שמגר שהכנסת היא הסמכות העליונה ואין מעליה אף אחד. זאת ההלכה במדינת ישראל. אנחנו יכולים להגיע למסקנה שעד כאן גם ברק מסכים לכך, אבל לא לשם כך הוא כתב את המאמר. ואז הוא אומר, מה כן יכול להטיל מגבלות על הסמכות המכוננת הראשונית, כלומר הכנסת? בסיס לגיטימי זה מבוסס על הריבונות של העם. בסדר, בסדר. ואז הוא אומר, נקודת האחיזה החיצונית שעליה ניתן לבסס הגבלות על הסמכות המכוננת הראשונית, כלומר על הסמכות של הכנסת, וכן סמכותה המכוננת של הכנסת, באה מהריבון, כלומר העם. כלומר, מה שאומר ברק, שהעם... שהוא הריבון, הוא יכול להגביל את סמכותה של הכנסת. אבל ברק מתעלם מכך שכל כנסת נבחרת על ידי העם, כלומר הריבון. כלומר, העם מחדש כל בחירות את הסמכות של הכנסת לחוקק חוק יסוד וחוק רגיל. ללא כל הגבלה, ללא כל הגבלה, הרי מה הוא אומר? מה יכול להגביל את הסמכות של הכנסת לחוקק חוקי יסוד? העם! אבל העם הוא זה שבוחר את הכנסת! אבל ברק, יש לו תשובות. אה, באופן מעשי, ברק, גם לשיטה הזאת המופרכת, ונגיע לכך בהמשך, באופן מעשי ברק מביא שתי דוגמאות להפרה של ריבונות העם על ידי הכנסת באמצעות חקיקה בלתי, שסותרת את ריבונות העם במסגרת פעולת החקיקה של הכנסת. וככה הוא אומר, ככל שחוק יסוד יבקש לסלול את מאפייניו השוויוניים של הליך הבחירות, הוא ישמוט את הקרקע מתחת לחקיקתו. ולכן, לבית המשפט כמובן, לשיטת ברק, יש סמכות לפסול חוק יסוד כזה. חוק יסוד, שימו לב. עכשיו, Uh, אלה הם דברים מופרכים לחלוטין של ברק. Uh, והתשובה לכך קיימת בסעיף 4 לחוק יסוד הכנסת. מה אומר סעיף 4 לחוק יסוד הכנסת? הוא אומר בדיוק את מה שברק אומר. הוא קובע את המאפיינים השוויוניים של הליך הבחירות. אבל הוא אומר עוד דבר. הוא אומר שהכנסת רשאית ברוב חבריה, כלומר ב-61 ומעלה, לחוקק חוק שסותר, לחוקק חוק שסותר סעיף זה. עכשיו, הדברים עמדו למבחן של בג"ץ, שדן בזמנו בפגיעה בשוויוניות הבחירות על ידי חוק שקבע מימון בלתי שווה למפלגות, ואני לא אכנס לפרטים. ואז בית המשפט העליון, והחוק הזה התקבל לא ברוב חברי הכנסת, כלומר לא ברוב של 61. מה, מה פסק בג"ץ? בג"ץ הורה לכנסת לחוקק את אותו חוק, אבל ברוב של 61, את אותו חוק שהוא גם לא פסל אותו, אבל הוא הורה למשרד האוצר לא להעביר כספים בצורה בלתי שוויונית, ואז הוא פנה לכנסת ואמר, מה הבעיה? תחוקקו את החוק הזה ברוב של 61, וכך היה. החוק חוקק ברוב של 61, וחרף הפגיעה שלו בשוויוניות הבחירות, כי מימון שווה זה חלק מהשוויוניות, החוק קיים. בניגוד מוחלט למה שברק אומר, שחוק כזה הוא היה פוסל, הכנסת חוקקה חוק לא על פי סעיף 4, כל שאמר בג"ץ, תחוקקו אותו ב-61. הכנסת חוקקה אותו ב-61, והכל בסדר, הכל בא על מקומו בשלום. <אד> הדוגמה השנייה שברק אומר, זה חוק יסוד שיבקש להוסיף תקופה משמעותית למשך כהונתה של הכנסת, שמאמצת אותו כתיקון מעבר לתקופת כהונתה הרגילה. שוב, ברק זורק חול בעיניים שלנו. כי יש חוק, אחד הסעיפים של חוק יסוד הכנסת קובע שאין להאריך את כהונת הכנסת, אלא מסיבות 1, 2, 3, 4, שלא אפרט אותם כרגע, וזאת גם ברוב של 80. וכך גם קרה בפועל. הבחירות אה, לכנסת היו צריכות להיערך מספר ימים לאחר סיום מלחמת יום הכיפורים, אבל זה לא היה מצב לערוך בחירות לכנסת. ולכן הכנסת ברוב של למעלה משמונים קיבלה החלטה שכהונת הכנסת תוארך עד סוף השנה האזרחית 1973. והכל בסדר, איש לא העלה על דעתו לפסול את העניין. אפילו שהכנסת האריכה את כהונתה בתקופה משמעותית, בניגוד לתקופה הרגילה שלה, שהיא הייתה צריכה לכהן, שהסתיימה כמה ימים אחרי סיום מלחמת יום הכיפורים. אז הנה, אפילו, אפילו, לשיטת ברק, שאלה דוגמאות שבגינן אפשר לפסול חוק יסוד, שכמובן הן לא תופסות לגבי העניינים העומדים כרגע על הפרק, הנפצרות וצמצום עילת הסבירות, כן? אבל גם הדוגמאות הללו שברק מביא כמצדיקות, בית המשפט העליון מעולם לא קיבל את התיאוריה הזאת, ההפך, פסק לגמרי אחרת. ושוב, הכל נועד כדי להמציא פטנט בדיעבד, 75 שנים בדיעבד, כדי אה, לתת איזושהי עילה חוקית במרכאות כפולות ומכופלות להותיר על כנה עדי עד את הדיקטטורה של בג"ץ. זוהי הטכניקה של ברק. קודם כל, באמצעות דוגמאות קיצון, כמו שתי הדוגמאות הללו, נקבע העיקרון. איזה עיקרון? לבית המשפט העליון יש סמכות לפסול חוקי יסוד. ואחר כך, אחרי שהעיקרון נקבע, כל חוק יסוד זז. שלא מוצא חן בעיני הדיקטטורים של בג"ץ, ובמיוחד חוקי יסוד שבאים לחסל את הדיקטטורה של בג"ץ, ייפסלו. ייפסלו. אפילו שאין בינם לבין פגיעה באיזשהו עיקרון דומה לדוגמאות של ברק, עדיין הם ייפסלו, כי יש עיקרון, והעיקרון קבע שבית המשפט העליון מוסמך לפסול חוקי יסוד. עכשיו, ברק עצמו מודה במאמר שהעם וריבונות העם הם מושגים עמומים כפי שהוא עצמו מגדיר אותם. אבל הוא מוסיף וקובע שבישראל נקודת האחיזה החיצונית היא ערכי היסוד. של הכרזת העצמאות. לפנינו טקסט כתוב המצביע על רצון העם. עכשיו, האמירה הזאת היא כל כך מופרכת, יותר מאשר דבר מופרך יכול להיות מופרך. כיצד מגילת העצמאות יכולה לשקף את רצון העם לשיטת ברק, ועל יסוד זה לפסול חוקי יסוד של הכנסת, אם אף אחד מהחברים של אה, מועצת העם הזאת לא נבחר, לא נבחר, לא היו בחירות למועצת העם לפני הקמת המדינה. יתרה מכך, בן גוריון, שהוא אה, הכניס אה, שינויים על דעת עצמו בבוקר לפני שהוא קרא את הכרזת העצמאות, בבוקר הוא ישב והכניס המון, ושינה המון דברים שם, והוא לא התייעץ עם העם <laughs> קודם. <laughs> <laughs> הוא אומר במפורש שמגילת העצמאות לא התכוונה בשום צורה שהיא להיות מסמך חוקתי, להיות חוקה, להיות איזה, בעלת איזשהו מעמד משפטי פנימי. או להצר בצורה כלשהי את סמכותה של הכנסת לחוקק חוקים, קל וחומר חוקי יסוד, כאהבת נפשה. לשיטת ברק, לעומת זאת, כאשר העם מורה באמצעות הרשות העליונה, הוא עשה את מועצת העם הבלתי נבחרת לרשות העליונה עדי עד, שאנחנו לעולם לא רשאים לסטות ממנה. זה רצון העם. איזה סילוף נוראי. אז הוא אומר ככה, כאשר העם מורה באמצעות הרשות העליונה, כלומר מועצת העם לכונן חוקה, הסמכות המכוננת הראשונית, כלומר הכנסת, אינה מוסמכת לחרוג מהסמכות שהעניקה לה הרשות העליונה, אותו מועצת העם בלתי נבחרת. אותה מועצת העם בלתי נבחרת, שהיא ניסחה את מגילת העצמאות. <עכשיו>, עכשיו, מי קבע, כלומר, מתי העם קבע במרכאות שהסמכות העליונה במדינת ישראל לעולמים היא מועצת העם, שהיא גוף טרום הקמת המדינה והפכה למועצת המדינה הזמנית מיד לאחר הכרזת העצמאות. מדובר בשני גופים שהם אותו גוף שלא נבחרו אף פעם. איך אפשר לומר שזה הריבון, זה העם וזה הרשות העליונה על כל הרשויות שיקומו אי פעם במדינת ישראל כתוצאה מבחירות? תראו, תראו את הברק הזה, לאן הוא מוביל אותנו. ברצון הבלתי נלאה שלו לשמר את הדיקטטורה חסרת המעצורים של בגץ שהוא יסד. עכשיו הוא מוסיף ואומר, היקף סמכותה של האספה המכוננת הראש, הראשונית אינו בלתי מוגבל. שוב, האספה המכוננת הראשונית זה הכנסת שנבחרה על ידי העם. זה הגוף הראשון שנבחר על ידי העם, זה הגוף הראשון שמייצג הלכה למעשה את הריבון, את העם. לא מועצת המדינה הזמנית שלא נבחרה על ידי איש, היא לא מוסמכת להגביל אף אחד, ודאי לא כרשות בלתי נבחרת להגביל רשות נבחרת. אה... אז אומר ברק, היקף סמכותה של האספה המכוננת הראשונית, כלומר הכנסת אינו בלתי מוגבל, הוא הוגבל על ידי העם, שהביע את עמדתו באמצעות הרשות העליונה. שוב, זה אותם 37 אנשים בלתי נבחרים. הם העם, הם הרשות העליונה לשיטת ברק בדרגה משפטית גבוהה יותר מאשר הכנסת הראשונה שנבחרה על ידי העם זה טירוף מערכות משפטי מוחלט. ובעיקר זה כזב פוליטי שנועד למטרה אחת ואין בלתה, לשמר את הדיקטטורה של בגץ, שחוקי יסוד ותיקונים בהם מאיימים על המשך קיומה של הדיקטטורה הזאת, כפי שאני אמרתי שזאת הדרך אין ספור פעמים כאן, בשידורים שלי כאן. Uh, שהדרך לחסל את הדיקטטורה של בגץ היא באמצעות חוקי יסוד, שהם הנורמה המשפטית העליונה, מעליה אין שום דבר. Uh, ולכן המסקנה uh, המעוותת של ברק היא זו, אין מנוס, אין מנוס! <laughs> מעקרה בסמכותו של בית המשפט לקבוע אם הרשות המכוננת חרגה מסמכותה, כלומר אם הכנסת חרגה מסמכותה, ובמקרה של קביעה שהסמכות הראשונית, כלומר הכנסת חרגה מסמכותה, לקבוע את הסעד הראוי, את הסעד הראוי. מהו הסעד הראוי? ביטול חוק-יסוד. למה? כי ברק יקבע שחוק היסוד הזה <laughs> חרג מהסמכות מה, <laughs> <laughs> העליונה <laughs> הבלתי נבחרת של מועצת העם שמתה כבר מזמן ולא קיימת. זהו שוד מוחלט, והכל בשם ריבונות העם, כשבפועל זה שוד מוחלט של ריבונות העם. שוד מוחלט, טוטאלי, גמור. כי שוב, מועצת המדינה הזמנית היא בלתי נבחרת. ומכאן לבוא ולומר שזה העם, זה היא בשם העם, בשם איזה העם? איך אפשר לומר דבר כזה? נורא. ובדיוק בגלל אמירות כאלה של ברק, שתחילה הם במאמר ואחר כך הם בפסקי דין, אמר השופט האמריקאי המוערך ביותר בעשרות השנים האחרונות, שופט בית המשפט העליון בארצות הברית, שמת לפני כעשור שנים, כשהוא יושב עדיין על כס השיפוט, והכוונה לאנטונין סקליה, הוא אומר על בגץ, כלומר על ברק, כלומר על דברים כאלה של ברק, את הדבר הבא. אני קורא פסיקות של בית המשפט העליון בישראל, מתי? כשאני רוצה להיות ממש בהלם. כשאני רוצה להיווכח שבית המשפט שלי לא כזה גרוע אחרי הכל. וצריך לומר, מה זה מועצת העם שקבעה את מגילת העצמאות? כרצון של העם של, שהוא הריבון. הרי אין בכלל, לא היו שם דיונים על מגילת העצמאות. אין בכלל פרוטוקולים כאלה. לא היה גם דיון ציבורי ביישוב בחודשים שלפני הכרזת המדינה על התוכן של מגילת העצמאות, על התוכן של הכרזת המדינה. לא היה שום דיון. הכל היה בין בן גוריון וכמה אנשים, והביאו את הדברים בהכרזה שבן גוריון הקריא בה' באייר, יום שישי, ארבע אחרי הצהריים, כשמרבית אותם שלושים ושבע חותמים על כך לא ידעו ושמעו בפעם הראשונה על התוכן ביום שישי בארבע אחרי הצהריים, בה' באייר. עכשיו תראו, למשל, בארצות הברית. הכרזת העצמאות הייתה בשנת תקל"ו, שזה 1776. והחוקה האמריקאית חוקקה בשנת תקמ"ט, שזה 1789, 13 שנים. ב-13 השנים הללו התקיים ויכוח ציבורי אדיר בארצות הברית. אדיר. שבא לידי ביטוי והודפס ונכתב כולו מעל דפי ביטאון שנקרא הפדרליסט. ותענוג לקרוא את הדברים. דיון ציבורי סוער, אדיר, אינטלקטואלי, שבו הובעו כל הדעות עד שבסופו של דבר הכל התכנס לחוקה האמריקאית שהוא המסמך הפוליטי המוצלח בהיסטוריה. פה לא היה בכלל, לא בתוך מועצת העם, לא בציבור, לא היה בכלל דיון על תוכן מגילת העצמאות, שאני אומר שוב, מי שאחראי על 80% מהתוכן שלה זה אדם אחד, דוד בן גוריון, שאיש לא בחר אותו באותו שלב, כשהוא ניסח את מגילת העצמאות. איזה רצון העם, על מה אנחנו מדברים? Uh, עכשיו, ברק לשיטתו אומר ככה, הסמכות המכוננת הראשונית של הכנסת, כלומר, הכנסת היא הסמכות המכוננת הראשונית, פועלת כל השנים מיום בחירתה ככנסת הראשונה ועד עצם היום הזה. כלומר, גם לשיטתו הכנסת והיא בלבד משקפת את ריבונות ורצון העם. לא המועצה הזמנית, מועצת העם הזמנית, זה כלום. Uh, וברק חוזר ופונה לסוגיית התיקון החוקתי, הבלתי חוקתי. ושוב, לשיטתו, הוא רוצה להראות שהוא לא אץ רץ לאמץ מן הגורן ומן התר ומן התבן כל תירוץ כלשהו כדי להגיע למסקנה שהוא רוצה. יהיה מקום לדוקטרינה של תיקון חוקתי שאינו חוקתי במשפט החוקתי הישראלי רק עם סיומו של מפעל חוקי יסוד וכינונה המלא של חוקה בישראל. כלומר, נכון להיום, גם ברק, מאחר וגם הוא מסכים שאין חוקה חרף קיומם של חוקי יסוד, אבל אין חוקה שלמה. במדינת ישראל, לכן נכון להיום אין תכולה לתיאוריה המופרכת של תיקון חוקתי שהוא בלתי חוקתי. ואז למעשה בהיעדר הסדר חוקתי שלם לא ניתן לקבוע גם שחוק יסוד גבוה יותר במעמדו מחוק רגיל. עד לכינונה של חוקה שתקבע את זה במפורש. כלומר, גם לשיטת ברק, אם הוא היה מיישם אותה כמובן, רק מסמך חוקתי שלם יכול לתת מעמד על לחוק יסוד על חוק רגיל, מה שלא מנע ממנו לפסול חוקים בסיטונות, בנימוק שחוק יסוד גבוה במדרג החקיקה על חוק רגיל. עכשיו, ראוי בדיוק בסוגיה הזאת לראות מה אומרת כלת פרס ישראל למשפט פרופסור רות גביזון זיכרונה לברכה. והיא אומרת ככה על הקביעה של ברק שחוק יסוד גבוה בלי הסדר חוקתי מחוק רגיל ולכן אני יכול לפסול כל חוק רגיל שאני אמצא שהוא סותר חוק יסוד. אומרת בדיוק על כך רות גביזון את הדברים הנכוחים הבאים: אין תקדים בעולם למצב שבו בית המשפט מכריז על מעמד על לחוקי יסוד ונוטל לעצמו סמכות של ביקורת שיפוטית על חקיקת הכנסת ללא קיומו של מסמך חוקתי שלם וללא הוראה מפורשת. ראוי גם להפנות לדברים של הנשיא ברק מתוך פסק דין שהוא כתב, הכנסת היא הרשות המחוקקת העליונה והיא בלתי מוגבלת בסמכותה, בניגוד מוחלט למה שברק אומר במאמר הזה, בניגוד מוחלט. והדברים האלה של הנשיא שמגר, זיכרונו לברכה, הם ביטוי לריבונות של העם, לא למועצת המדינה הזמנית שאיש לא בחר ורובה לא ידע בכלל מה כתוב שם במגילת העצמאות. דעת ברק כמובן הפוכה לגמרי. מעשה חוקה מחייב תמיד נקודת אחיזה שמחוץ לגוף המחוקק. כלומר, הנורמה הבסיסית של ישראל היא מועצת המדינה הזמנית, היא הרשות העליונה של מדינת ישראל. שוב, אני לא אחזור על כל מה שאמרתי, זה הבל, זה לא נכון, אין לזה יד ורגל. הרשות העליונה של מדינת ישראל היא הכנסת, היא הריבון, לא מועצת המדינה הזמנית הבלתי נבחרת. Uh, ולכן, לשיטת ברק, הכרזת העצמאות היא נקודת אחיזה שעליה נשענת סמכותה של הכנסת לחוקק חוקה, לא מיני ולא מקצתי. וצריך להדגיש, במגילת העצמאות עצמה אין אבק של רמז שהיא מגבילה. או קושרת את ידיה של האספה המכוננת בנוסח החוקה או חוקי היסוד שהיא תקבל. הרי אם המטרה, הכוונה של מגילת העצמאות הייתה, כמו שברק קורא לתוכה, דבר שאין לו זכר במגילה, להגביל את היכולת של הכנסות בישראל עד סוף הדורות. מלחוקק חוקי יסוד, מלחוקק חוקה, אז זה היה נאמר במגילת העצמאות, אבל אף אחד לא חלם חלום פרוע כזה. אף אחד לא. ו, אה, אה, מכאן אה, ברק אה, הולך אה, צעד נוסף וקובע את תוכנה של הכרזת העצמאות ומעמדה המשפטי כנקודת אחיזה קיצונית, חיצונית, להגבלת היקף סמכותה של הכנסת כסמכות מכוננת ראשית. שוב, אין לזה זכר בשום מקום. זה פשוט, הייתי אומר, מופרכות משפטית קיצונית. שיש לה מטרה אחת בלבד, לה, להוציא מהעם, מהריבון, את הסמכות לחוקק חוקה כרצונו, ולהעביר את הסמכות הזאת לדיקטטורים של בג"ץ, לדיקטטורה של בג"ץ, הם ורק הם הסמכות העליונה, והם ורק הם, מכוח הסמכות ללא סמכות שלהם, יפסלו כל חוק יסוד. שלדעתם סותר את מגילת העצמאות, שבה עצמה אין כל רמז שהיא עליונה על חוקי יסוד. אנחנו, אני לא סיימתי את דבריי, אבל אני אמשיך אותם ככל הנראה בתוכנית הבאה בשעה הראשונה. כי הדברים הם חשובים ביותר, וצריך שציבור גדול ככל האפשר ידע את המופרכות של המאמר הזה של ברק על כל הקביעות שלו מהראשונה עד האחרונה.